בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם דף היומי בתלמוד עשר הספירות בחלק י' ג' שיעור מספר 15 עמודים שין כ"ה אלף שין כ"ה אלף שין כ"ו ואנחנו נמצאים כבר באור פנימי בעמוד אלף שין כ"ו בטור א' וזה אמרו זה אמרו בעוד סמכת. אבל קודם כל, בואו נראה מה למדנו בשיעור הקודם. למדנו ששורשי המוחין של זעיר אנפין נמצאים במקום עריך אנפין. מי הם? הראש של עריך אנפין הוא שורש המוחין. מה זה מוחין? מוחין זה האור שצריך להתלבש. עכשיו, על אור אנחנו לא מדברים רק כאור. מה זה אור מבחינתנו? אור זה אור עם לבוש המוחין. זאת אומרת, עם דרכי היגיון מיוחדים. אז זעיר אנפין הוא שורש לאדם. זאת אומרת, שלפי מה שאני אלמד על זעיר אנפין באצילות, ככה אני אוכל ללמוד על האדם. למדנו שזעיר אנפין באצילות, הוא י' כ' ו' כ' במילוי. באיזה מילוי? מצוין, במילוי אלפין, שזה גימטרי האדם. אז אנחנו רוצים ללמוד על השורש של האדם, אז אנחנו רוצים ללמוד על זעיר אנפין. אז מה השורש של המוחין של זעיר אנפין? עריך אנפין. אז אנחנו הולכים לעריך אנפין ואנחנו רואים שבעריך אנפין יש שני ראשים עיקרים, שהראשים העיקרים בזעיר אנפין הם נקראים חסד, סליחה, גלגלתא ומוח הסתימה. הגלגלתא ומוח הסתימה האלה בשורשים צריכים לעבור תיקון. מה התיקון שהם עברו? הם צריכים לגלות משהו. הרי כל דבר שבא בעולם הוא בא לגלות. כלל הבריאה באה לגלות את רצון הבורא שהוא להיטיב לנבריו. והרצון להיטיב לנבריו, כדי לגלות אותו, אז יש תנועה. התנועה היא שאנחנו מפרטים את הגילוי. אז הגילוי של טובו יתברך היה על ידי זה שאנחנו נתקן ונעשה כלים דהשפעה. עכשיו, הכלים דהשפעה האלה הם הולכים ולמדנו גלגלתא, פסג, מה וכן הלאה, עד שהגענו לשורשי המוחין של האדם. מה האדם צריך לעשות בעולם? איך הוא צריך לחשוב? איזה דרכי היגיון צריכים להיות לו כדי שיוכל להמשיך את העבודה של גילוי שמו יתברך בעולם, שהוא טוב ומיטיב. אז אומר שההלבשה של שורשי המוחין, למה אני רוצה לדבר על ההלבשה שלהם? למה רוצים לדבר על ההלבשה? איליה, למה רוצים לדבר על ההלבשה? בגלל שלבוש הוא גם מגלה וגם מכסה, זה מראה לנו העבודה, התנועה שאנחנו צריכים לעשות. מצוין. אז ההלבשה מגלה לנו מה הוא צריך לגלות בעולם. אז בואו נראה על מה הוא מלביש, לפי זה נראה מה הוא רוצה לגלות בעולם. אז אנחנו רואים שגלגלתא, שהראש הראשון שנקרא גלגלתא, מלביש על החסד. והראש השני של שורשי המוחין, דהיינו של עריך אנפין, הוא מוח הסתימה, הוא מלביש על גבורה. זאת אומרת, מה הוא רוצה לתקן? מה הוא רוצה לגלות? סליחה, הוא רוצה לגלות את החסד והגבורה בעולם. אלה השורשים שלנו של המחשבה. אז איך מגלים את החסד בעולם? על ידי זה שאומרים, אני רוצה שבשורש המוחין שלי יהיה אמונה כזאת של חסד שאני יכול לעזוב את עצמי לגמרי, כמו החסד הגדול. והאמונה השנייה, שאני יכול, כמו גבורה, להיות גיבור, כמו בגבורה, להיות גיבור ולדחות כל דבר שבא אליי. מאיפה נלקח הכוח הזה? מהעתיק. שבעתיק יש גבורה, שהגבורה הזאת היא באה ממלכות של צמצום א'. מה הכוח שלה? כוח של צמצום. איפה ראינו את הכוח שלה? עוד המלכות הזאת היא שנמצאת בגבורה, שנקראת עכשיו בוצינה דקרדינותא, היא ניתנה למוח הסתימה. מה הכוונה ניתנה? שמוח הסתימה מלביש עליה, אז הוא צריך לגלות אותה בעולם.
איך אפשר לגלות את המלכות של צמצום א'? הרי אסור לו לקבל באור. כשקיבלנו באור, אז מה היא עשתה? גרמה לשבירה בעולם הנקודים. אז כשאני מגלה אותה עכשיו, אז אני עושה תיקון. מה התיקון שאני עושה כשאני מגלה אותה? אני אומר, יש לי תיקון בה שגנזתי אותה ברדלה. אז בסוד הגניזה אני מלביש אותה. מה זה סוד הגניזה? שאני אומר עכשיו, אני לא אגלה אותה, לא אזדווג עליה. מה אני אעשה איתה? אני אדחה אותה. הכוח שלי לדחות אותה, זה הגילוי של מוח הסתימה. אז הגילוי הזה הגדול, יש בו שתי תיקונים. מצד אחד, מדרגת יחידה, מלכות נגנזה ברדלה. ומצד אבא ואמא, אז הגניזו את אבא ואמא, אי אפשר לקבל על גרד החוכמה. אז איך בכל זאת נקבל את האור? הרי מוח הסתימה זה ראש הנקבה של השורשים. כי בשורשים יש לי זכר ונקבה. גלגלת ומוח הסתימה. גלגלת יצא על א' דתלבשות, מוח הסתימה יצא על שורש, דהוביות. שאחר כך קיבלו גם ד' ג' מהאוביות, לא משנה כרגע איך. אז אנחנו למדנו בשיעור הקודם את עיקר הלימוד שלנו על התיקון הזה שעושה מוח הסתימה. דיברנו הרבה זמן על החסד, שמתפצל לשתיים וכן הלאה, אבל עיקר התיקון שלנו הוא פה, במוח הסתימה, זה מה שדיברנו בשיעור הקודם. ומה אמרנו? שיש בית תיקונים מצד השלילה. מלכות דצמצום א' שנגנזה ברדלה וגניזו דאבא ואמא. והתיקונים מצד החיוב, שעכשיו אנחנו אומרים, רגע, אז אני לא באתי רק לא לקבל, באתי כן לקבל. אז איך אני אקבל? איך אני אקבל את האור? טיפין טיפין דרך שרות. מצוין. טיפין טיפין דרך תיקון שנקרא י' ג' תיקוני דקנה. ואז נצטרך ללמוד את התיקונים האלה. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. ונתתי עכשיו את התמונה הכללית. שורשי המוחין, שהם מוח הסתימה וגלגלת בראש דאריך, באו לגלות את חסד וגבורה. את חסד מצד מה שגלגלת עושה, שדיברנו בשיעורים הקודמים, שכולו חסדים, לא מערב רצון עצמי בכלל, וגם אם בא רצון עצמי יש לו את הכוח להגיד, אני לא פה בכלל, אני רק מאמין בבורא. מה שהבורא אומר, ככה אני עושה. מסיר את הרצון לקבל בכלל. אגב, על פי השיעור הקודם, כנגד הסרת העורלה. התיקון השני הוא תיקון של מוח הסתימה, שהיא משתמשת בכוח של הבוצינה דקרדינותה, שהוא הגבורה, מלכות של צמצום א', כדי לדחות את האור, לדחות את כל האור הגדול. אלה שתי התיקונים. כן, בבקשה. אם הבוצינה דקרדינותה דוחה את כל האור הגדול, אז מה ההבדל בינו, לבין החסד, שהוא גם מסלק את כל הרצון? החסד מוריד את הרצון. את הרצון, לא את האור. לא, להוריד את הרצון אומר, אני לא משתמש בכלל ברצון לקבל. פה בגבורה הוא משתמש ברצון לקבל, האור נמשך אליו, יש לו השתוקקות, אבל הוא יכול לדחות אותה. פה בכלל לא מתעסק בהשתוקקות שלו. זה כמו כשאני עושה זיווג על גלגלת ועיניים, אני עובד רק על בחינת רצון להשפיע. לא משתמש עם הרצון לקבל, פה זה גדלות כבר, בגבורה. הוא משתמש ברצון לקבל, זה קו שמאל. מה הכוונה משתמש? הוא משתוקק אבל לא מקבל את האור? כן. ופה בחסד בכלל לא משתוקק. איש ימיני. ימיני לא כמו ימיני של היום. הימנים של היום הם אנשי מלחמה, הם יותר שמאל. אם הוא משתוקק ולא מקבל את האור, אז מה ההבדל בינו לבין קו אמצעי? שמשלב את האמונה, והקו אמצעי על ידי י"ג תיקוני דקנה. מה זה גניזו דאבא ואמא?
אז למדנו שבעולם הניקודים אבא ואמא עשו זיווג. איזה זיווג עשו אבא ואמא, וכדאי לזכור את המושג הזה, גניזו דאבא ואמא. את מי גונזים? את אותו זיווג שהיה בעולם הניקודים בין אבא לאמא. מה עשו אבא ואמא בעולם הניקודים? עשו זיווג על גדלות, פנים בפנים, התפשטו ונשברו. על מה הם עשו זיווג? על גרדי חוכמה. זה היה זיווג של אבא ואמא. ואת הזיווג הזה של אבא ואמא אנחנו גונזים. דהיינו, לא מקבלים, לא עושים זיווג יותר על פנים בפנים באבא ואמא. אגב, את הזיווג הזאת, הזה, אני אומר במאמר צדדי, היו צריכים לעשות, מי הייתה צריכה לעשות את הזיווג הזה? לאה. מצוין, לאה. עם מי? עם עשיו, היא מוותרת עליו. וזה נקרא תורת הנסתר. בלילה, שיש השתוקקות, מוותרים עליה ובאים לנקודה הפנימית. כמו ביום הכיפורים. הלימוד בלילה זה כנגד יום הכיפורים. או יותר נכון, כנגד ההמשכה של יום הכיפורים, שנקרא סוכות, ועצם המקווה, זה כנגד יום הכיפורים. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו בפנים. עוד אלף שין כפוו. לא, עוד שין כפוו, סליחה, בעמוד אלף שין כפוו בתור א'. וזה אמרו. כך אמר בעוד סמכת, המוכין דדחורה שהוא אבא, מוכין לזכר שהוא אבא, נקרא איזקא דחיא, יען נוטה אל החסד. על דרך הנעל באוויר הדחיא, ומוכין דאמא נקרא איזקא רבא. בסוד, מה תעשה לשמך הגדול? כי רבא זה גדול. אז זה איזקא הגדול. הטבעת הגדולה והטבעת הזכה. מה זה טבעת זכה? איפה היא? בחסד. מי הטבעת הגדולה? בגבור. דיינו כמבואר, שגניזה, גניזה דמוכין דאבא, שושרש בגלגלת דאריך, נקרא איזקא דחיא. כמו שנקרא אוויר הדחיא. מי זה אוויר הדחיא? האור המאיר שם, שהוא אור החסדים. אלא על שם הגניזה דמוכין דאבא נקרא איזקא. אז למה צריך בכלל איזקא? למה צריך טבעת? הרי הוא רק משפיע. כי צריך שם טבעת כדי לא לקבל שם את אור החוכמה. כנ"ל. אבל הגניזה דמוכין דאמא שהושרש במוח הסתימה נקרא איזקא רבא. למרות שלמעלה היה כתוב טיפה אחרת, פה בעל הסולם מדייק לנו את המושגים, וצריך לזכור את המושגים האלה על פי מה שכתוב כאן. איזקא דחיא בגלגלתא, איזקא רבא במוח הסתימה. למרות שבכתבים של האר"י אנחנו נראה את זה אולי לא בדיוק ככה, אבל זה דיוק מאוד גדול של בעל הסולם, צריך לשים לב אליו. שאמא זה הוא סוד שם הגדול, רבא זה גדול, המרומז בכתוב, מה תעשה לשמך הגדול. ובזה תבין שמה שכתב מקודם לכן, שמוח הסתימה נקרא איזקא דחיא, מתייחס לזה שלמעלה כתוב את זה קצת אחרת, הוא אומר תיקן אחר כך. מה זה תיקן? דייק. במה שמחלק בין מוכין דתחור למוכין דנוקווה. כי מקודם לכן שכתב שמוח הסתימה נקרא איזקא דחיא, לא ירד לחילוק זה, אלא כתב סתם. כיוון שהמסך שעליו נעשה הזיווג, נגנס במוח הסתימה. ושכל קומת הבבים הפנימים נגנזו בסיבת גניזת הגבורה שם. ועל כן אפשר לקרוא גם את מוח הסתימה בשם איזקא דחיא. למה? כי זה בא מהעליון, אולי אפשר להגיד. כי גם קומת אבא נמנעת על ידו. אבל תראו, זה רק, הוא אונס את ההסבר כדי לא להגיד שלא צריך ככה לכתוב. צריך לכתוב בדיוק בחלוקה שהוא כתב. אבל הוא אומר את זה בעדינות. אמנם אתה מחלק בין המוכין דאבא, שהם מבחינת האור שבקומה, מי זה האור שבקומה? צד הזכר הכוונה, משפיע את האור. מי הוא הזכר בראשים? יש ראש של זכר וראש של נקבה. מי הוא ראש הזכר? גלגלת. אז הוא מחלק בין המוכין דאבא שהם מבחינת האור שבקומה, שזה נקרא גלגלת,
ובין המוחין דימה שמבחינת המסך והאוויות שעליהם נעשה זיווג למשכת הקומה. מבחינת התחלקות זו נקרא מוח הסתימה איזכה רבה, והגלגלתא שהוא צד הזכר נקרא איזכה דחיה. אז אם נסתכל בציור שלנו, אז למי נקרא איזכה דחיה ולמי איזכה רבה? אז אנחנו נקרא איזכה דחיה לגלגלתא, לטבעת שמקיפה פה את החסד בגלגלתא, ונעשה ככה, נקרא לזה איזכה דחיה, טבעת זכה, ודווקא מצד הגבורה נקרא איזכה רבה, טבעת גדולה וטבעת זכה. זאת אומרת שאיך האדם מגן על עצמו מצד החסד, מצד הזכות שלו, מצד צד ההשפעה שלו, מצד ההתחברות הנפשית. האם זה טוב יותר או טוב פחות? זה טוב וזה טוב. אם אתה בצד זכר, כשאתה בא להיות משפיע, אתה צריך זכות מאוד גדולה כדי להתחבר למקור האור הגדול והעצום בהשראה גדולה. אבל אם אתה צד של נקבה שיש בך השתוקקות, אז אתה צריך להיות במקום אחר, שההשתוקקות שלך היא צריכה להיות דווקא מצד ההתגברות שלך. זה כמו עבודה במוחה וליבה, שעבודה במוחה צריכה להיות מתוך איזושהי עדינות, מתוך איזכה דחיה, ודווקא עבודה בגוף צריכה להיות מתוך התגברות, מתוך דחיית הסיפוקים. וזה אמרו, אני ממשיך בטור א', וזה אמרו באות סמך ח', כל בחינת מוחין נקרא איזכה. רוצה לומר שכל מוחין צריך איזושהי הגנה. זה לא שהמוחין עצמם נקרא איזכה, אבל כל מוחין צריך איזושהי מסגרת שנקראת איזכה, טבעת. לפי שהמוחין נחלקים לדלת חלקים, חוכמה בינה, ימין ושמאל, ודעת שוקה ומצאי, שהדעת עצמו כולל חסדים וגבורות, ואלו הדלת מוחין נעשים דלת ובין מרובעים ונעשה מם סתומה דלמרבה המשרה. אז מה הוא רוצה להראות? כל הרהור צריך להיות בדלת בחינות האלה של דלת ובין, וזה יוצר מם. המם הזה זה כמו הטבעת, וזה רומז למה שכותב לעיל באורך, אשר זה הראש האלף שנקרא גלגלתא, שהוא ראש הזכר בארי חמפין, הוא שורש של המם דצלם, שהרב פרש אותה לעיל, משום שיש בה דלת מוחין, חוכמה ובינה, חסד וגבורה, והם אבא ואמא עילאין. מה זה הם אבא ואמא עילאין? הענף שיוצא מהם, זה נקרא אבא ואמא עילאין. איזה אבא ואמא עילאין? אז אומר, שמצד החסד, מצד הגלגלתא שמלביש על החסד, יוצא אבא ואמא עילאין, שהם חסדים מכוסים, שהם כנגד אוויר הדחיה, וגם כנגד האיזכה דחיה, וכנגד הגבורה יש את יסוד, שהם כנגד מוחא דאווירא, וכנגד איזכה רבה. מעולה, יופי. והם אבא ואמא עילאין. אבל למה דצלם יש בה ג' מוחין? למה ג' מוחין? כי בדעת יש כבר זיווג, מותר לעשות שם זיווג. והם כנגד, והדעת, כשאומרים לנו שיש למה דצלם, אז יש בה ג' מוחין, חוכמה בינה ודעת. כי החסד וגבורה נתייחדו שם למוח אחד. אז כשאין זיווג, כשאין זיווג, זאת אומרת, אם יש לנו מם דצלם, אז איך זה יתנהג? חוכמה, בינה ודעת שמחולקת לחסדים וגבורות. אז זה ד', אבל למד דצלם
הם כבר עומדים ככה, שיש להם זיווג, שזה חוכמה, בינה ודעת, כי הדעת כבר מחוברת, יש זיווג, אז זה יהיה למד הצלם, וזה יהיה ממד הצלם. לכן אנחנו אומרים, בלמד הצלם יש זיווג, וממד הצלם אין זיווג, כי החסדים והגבורות נפרדות, ובאמת הוא נשאר כמקיף, ולמד הצלם בגדות יהיה זיווג, שזה נקרא דעת. זה יהיה אגב כנגד אבא ואמא, או כנגד גלגלתא בראש, אבא ואמא אילאין, ולמד הצלם זה יהיה כנגד ישות. אז מצד הענפים, זה יהיה בחינת אבא ואמא אילאין, וזה, כל הלמד הצלם יהיה בחינת ישות. זה מצד הענפים. אוקיי. כי הזיווג המגלה הרת חומה לחוץ תוך הבינה נעשה על ידי ייחוד, החסדים וגבורות שבדעת ונעשים למוח אחד. וכיוון שאין הזיווג הזה נעשה באבא ואמא אילאין, דרך האנפין שהם מבחינת גלגלתא, שזה גר דבינה, מבחינת אוזן, לאותם תמיד מבחינת חסדים וחוסים. כי נחשב החסד וגבורה, חסדים וגבורות, שיש בדעת שלהם לבית מוחין, כי הם לא מתאחדים, כי אין זיווג, וכיוון שאין שם זיווג, זה דדעת, נמצאים החסדים סתומים מהרת חוכמה, הרי שדלת מוחין. ובחינת עזקה הגנוז, באבבימה, הפנימיים עניינם אחד. מה העניין שלהם? מניעת הזיווג. כי מתוך שאינם עושים זיווג בחסדים וגבורות שבדעת שלהם, על כן נעשו לעזקה, טבעת, המקיף, כמו טבעת למוחין דאבא הפנימי, שאינו יכול להתגלות משם. אין שם היטב ואין להאריך. והנה נדבר שמוחין דאב נקרא עזקה. מה זה מוחין דאב? הלאה, מוחין דאב יש עזקה. אבל מוחין דלמד הצלם המתגלים בישות, אינם נקראים עזקה. למה? כי אותם כן אפשר לגלות. מה שכותב הרב, כל בחינת מוחין כוונתו למוחין דאב. כי רק הם נחשבים למוחין דהולדה. ולמוחין דנשמה הוא לא קורא ממש מוחין, וזה חידוש פה, כיוון שמה שקראנו מוחין זה מוחין דה גדלות. אבל באמת, פה הוא קורא למוחין דה הולדה, מוחין. הנה נדבר את הבית תיקונים קדמיים, של זין תיקוני רשע, שהם גלגלת ומוחה סתימה. כן, בבקשה. מה המעלה של התיקון של גלגלת, אם הוא מסיר את כל הרצון לקבל, זאת אומרת, יש שם השתוקקות, הוא מסיר אותה או שבכלל אין השתוקקות? הוא גונז אותה. הוא לא משתמש בה בכלל, לגמר תיקון הוא משתמש בה. אבל גם ממוח הסתימה הוא גם לא משתמש בהשתוקקות. הוא לא משתמש, אבל יש לו אותה. ובגלגלת אין השתוקקות? אין. אז מה המעלה הגדולה בזה? מה כל כך, אם אין השתוקקות, מה... אם יש השתוקקות... יש לך את הכוח הזה לפעול בלי השתוקקות. מתוך ברית. אבל איך, זאת אומרת, אם אין השתוקקות ואז הוא פועל בלי השתוקקות, ואז כאילו מסיר אותה, אז מה, אין, הוא לא, כאילו אין פה שום דבר שבוחן אותו, ש... מה התיקון פה? תיקון על מה זה? הוא באמת לא ייבחן. השאלה היא, אם באים ונותנים לו את ההשתוקקות, אז השאלה אם הוא נשאר עדיין בעמדה של אני לא רוצה בכלל להתעסק עם זה, אני לא מגלה את עצמי למקום הזה. האם אני אלך למקום שיעורר בי השתוקקות? או שאני אגיד, אני בכלל לא הולך למקום הזה, אני לא מתעסק עם זה בכלל. או אני מתעסק ומתגבר. אוקיי, נשאר לנו עוד חוב מלמעלה, שנקרא אותו. נקרא מסמך זין. ונקרא עד עין א', לא כולל. למדנו את זה כבר למטה, את כל הבחינות האלה, אבל נקרא את זה גם למעלה, ואומר ככה, והעניין כי נודע, נקרא את זה מהר כי למדנו את זה. ואני אגיד את הפירוש ככה בקיצור כמה שאפשר.
והעניין כי נודע, כי הגבורות נקראו אלוקים, אלוקים זה דין, והאחוריים של אלוקים דמילואיינו בגימטריה אלף, כדי להראות שהמוחין הנמשכים על הדינים, על הרצון לקבל, הוא מוחין דה חוכמה, ואלף זה מלשון ההלפכה חוכמה, והוא כזה, איך כותבים אלוקים במילוי, א' של אלוקים כותבים א', לא, זה מילוי של ריבוע, אחוריים זה נקרא ריבוע, איך כותבים ריבוע? א', א' למד, א' למד ה' וכן הלאה, אז א' לבד כותבים א' למד פ', א' למד כותבים א' למד פ', למד מ' ד', א' למד ה' איך כותבים? א' למד פ', למד מ' ד', ה' וכן הלאה, אני לא אקרא את הכל, ואלו הם סוד האלף אלמין, זה יוצא הכל בסוד אלף, נדמה לי שזה יוצא אלף ואחד, אם אני לא טועה, כן, אמרתי את זה בפעם הקודמת, זה יוצא אלף ואחד, חשבנתי פעם, תחשבנו גם. שהוא אלוקים דיין בסוד האחוריים, דגבור הדעתיק. אז מי זה אותם אחוריים? זה דין. הדין הזה הוא סוד אלוקים. האלוקים הזה במילוי שנקרא אחוריים, זה נקרא גבור הדעתיק. שנתלבשו ונסתמו בבוח הסתימה. הנקראים איזקדחיה. ומה אמרנו שצריכים לקרוא להם? איזקרה בה, נכון. כי אין העליון מתלבש בתחתון, אלא בסוד אחוריים לבד ולא הפנימיות. לכן זה נקרא אחוריים די אלוקים. איך הוא יהיה בעריכן, בעתיק? אותה צד הגבורה בעתיק יהיה אלוקים. אלוקים במילוי, אבל אלוקים. אבל למה הוא נקרא מילוי אלוקים עם מילוי בריבוע? כי הוא מציין את מה שנותנים לתחתון, והתחתון הוא תמיד אחוריים כלפי העליון. עוד סמכת, והטעם דע כי כל בחינת מוחה נקרא עסקה. איזה מוחה? פירש לנו למטה שהמוחה המדובר הוא מוחין דה הולדה, שזה נקרא מוחין דה חוכמה. אז כל בחינת מוחין דה חוכמה, מוחין דה הולדה נקרא עסקה. למה? לפי שהמוחין נחלקים לדלת חלקים, שם חוכמה בינה ודעת. הוא אמר שזה לא נכון כאילו להגיד שכל בחינת מוחה נקרא עסקה, אלא התיקון על המוחה נקרא עסקה. נכון. המוחה זה מוחין, מוחין דה חוכמה. על כל מוחין דה חוכמה אני צריך עסקה. למה? לפי שהמוחין נחלקים לדלת חלקים, שם חוכמה בינה ודעת הכוללת חסדים וגבורות, ואלו הדלת מוחין נעשים ארבע אבבין מרובעים כזה, ומצייר לנו מם, ונעשית מם, אותה בחינת מוחין נעשית מם סתומה, זה למרבה המשרה. מה זה למרבה המשרה? שהמם כתובה בתיבה הזאת שדה למרבה, במקום מם רגילה, מם פתוחה, היא מם סגורה כמו מם סופית. על מה זה בא לציין? זה בא לציין שאין שם זיווג, הנקרא עזקה, סגור, כנזכר בתיקונים, רש תיקוני דף תתוו, אין שם. איך? ממוצינה דקרדינותה, איתה בדרך עזקה. מהמוצינה דקרדינותה, מהנר השחור, נעשה טבעת, והיא כן חוטה מרובה, הנקרא עזקה. זאת אומרת, מזה שאני יודע שהמוחין נמצאים, אבל אני לא יכול לעשות עליהם זיווג, ואני מקבל את זה שאני לא יכול לקבל את המוחין האלו, מזה נעשה הטבעת, ששומרת עליי. ואומנם יש מוחין דחורין, מוחין עוקבין. והמוחין זה דחורה שהוא הבא נקרא עסקה דחיה. יען נוטה לחסד, על דרך הנעל באוויר הדחיה. ומוחין דהימה נקרא עסקה רבה, הנה מותקן את זה פה. מדייק את הכתוב הקודם שקרא למוח הסתימה עסקה רבה. עכשיו, הוא מתקן את זה. ואומר שבאמת, הכתוב אומר פה עסקה רבה, אני לא יודע, נזכר הרבה עם ה, כן? בסוד, מה תעשה לשמך הגדול? עוד סמך תת. וינה מוכין דעריך, הם חוכמה. למה? כי הם יוצאים על דלת ג' כי הבינה שלו, הבינה של ראש דעריך, שיוד ועשה זיווג על צמצום ב', עשה זיווג על גלגלת בעיניים, ובינה של ראש דעריך יצא מחוץ לראש. לאן יצא? לבחינת גרון. ולכן נקרא עסקה דחיה. מי?
אותו גרון, אותה בינה שיצאה לה לחוץ. לא. כן. אותו גרון, או אולי נגיד נדייק עוד יותר, אבא ואמא אילאין, שם מלבישים על בחינת הגרון, בהם יש את האיסקדחיה ולהיות. כי זה המוח הדאריך. הוא המוח האלף שבכל האצילות. דיינו גלגלת. אשר בו התחילו המלאכים להתברר על ידי הגבור הדעתיק. כנל. לכן נקרא איסקה, דחליל כל איסקה. שהאיסקה הוא בחינת מוחה, ומוחה דרך אנפין כולל כל המוחים בעולם הצילות. אז לכן האיסקה שלו כוללת את כל הטבעות, את כל השמירות. כל שאר המוחים מתפשטים ונמשכים, מהי מוחה דאריך. והיות ובמוחה דאריך יש לנו את הטבעת הזאת, אז הטבעת הזאת זה הכוח ששומר את כל השמירות לאחר מכן. עוד עין. ואומנם, כל אלה הגבורות שהם אלף על מן הנזכר כאן, לא התגלו מבחינת גבורתם ותוקפם בהי מוחה. דהרי הוא שקט ויעטיב כחמר טבל דורדי, שהוא שקט ויושב כיין טוב על שמריו. ולא שותים את השמרים, הוא רק בהמתנה, עד שיצאו בדיקנה דאריך. עוד לא למענו על הדיקנה, אבל הם יוצאים בדיקנה, אותם מוכרים דחוכמה. הם באמת יושבים שם מוכרים דחוכמה, יושבים שקטים ולא מתגלים לתחתונים. איך הם כן מתגלים? בדיקנה דאריך. כמו שהתבאר באלמה קדמה, כמו שנתבאר באלמה קדמה. וזה שכותב, מהי דיקנה השתמודה? מהדיקנה נודעו המוחין, ואלו האלף אלמין הם שורש כל הדינים שבעולם. בסוד, אחוריים דאלוקים במילוי ה'. וכאן התפשטו בכל שאר המקומות, ובדיקנה, שם התחלת גילויים, דיינו מצד התיקון, צד החיוב. חיוב הכוונה היא הצורה החיובית. כי לכן שערי הדיקנה הווה קשישין ותקיפין. השערות של הזקן הם קשים. ואומנם היותם אלף אלמין גם כן, הוא, זאת אומרת, הם נובעים במקור שלהם מהאלף אלמין האלה שיש בהם קשיות לא לקבל, אז לכן גם השערות הזקן הם קצת קשים, הם לא רכים. כי המוח כלול מחסדים וגבורות, שמי חסדים וגבורות, כל אחד כלולה ממאה והם אלף. עשר ספירות כפול מאה. אז עד לפה למדנו את התיקון השני. בואו נעשה סיכום. מה למדנו היום? עיקר הלימוד היום היה על ההבנה של האיזקה שנקראת איזקה רבה. מה זה איזקה רבה? איזקה זה טבעת. דיינו שמירה. אסור שיהיה מוכין בלי שמירה. הסבר, אנחנו למדנו שכדי שיהיה מוכין בעולם, אז אנחנו הולכים לשורשים של המוכין ואומרים אני אתקן את הדברים בשורש. כמו שבעיבור. איך נתקן את הדברים בשורש? מי השורש של כל המוחין ובשביל מה צריך מוחין? הייתה שבירת הכלים. אחרי שבירת הכלים, אנחנו אומרים, צריכים לעשות תיקונים. איפה עושים את התיקונים? בעולם הצילות. איפה בעולם הצילות? בעיבור. במחשבה. הכל מתברר במחשבה. אדם אומר, אני הרגשתי שבירה, הרגשתי כאוס. הייתה פה ממש רעידת אדמה נפשית. איפה? בשבירת הכלים. איך מתקנים? זאת אומרת, טוב, אז עכשיו אני ארגיש אחרת. הרגשתי כעס, עכשיו אני לא יכעס. איך לא תכעס? מה השתנה שלא תכעס? אם אתה לא משנה את הסיבות שגרמו לכעס, אז אתה לא פעם תכעס. אז מה אני צריך לשנות? את צורת המחשבה שלי. מה הייתה צורת המחשבה? הייתה צורת מחשבה שלא הייתה לה שמירה. אז בא עולם הצילות ואמר, אני רוצה לחשוב מחדש.
אבל אתה רוצה לחשוב מחדש, אז בואו נתקן את שורשי המחשבה. כי מי בא לתקן את שבירת הכלים? מי? מי בעולם הצילות? זונדה הצילות. זונדה הצילות באו לתקן. עכשיו, אם זונדה הצילות באו לתקן, אז יש להם שורשים. מי השורשים של זונדה הצילות? אריך אנפין. הוא הראש הראשון של עולם הצילות. היות והוא הראש הראשון של עולם הצילות, אז אם ככה, צריך לתקן את השורשים. איך מתקנים את השורשים? אני צריך לתקן במחשבה, בשורשי המחשבה. מי שורשי המחשבה? אריך אנפין. אז הלכנו לאריך אנפין ואמרנו לו, אוקיי, אנחנו צריכים לבנות עכשיו עולם חדש, שנקרא עולם התיקון. בואו נתחיל לתקן אותו בשורש המחשבה. איך נתקן אותו? אנחנו רוצים לגלות את העליון שלנו. מי הוא העליון שלנו? עתיק. עתיק מייצג לנו את כל מה שקרה בעולם אדם הקדמון, אנחנו רוצים לייצג אותו. איך מייצגים אותו? מלבישים אותו. איך מלבישים? איך מלביש אריך אנפין את עתיק? מלביש על החגת שלו, חסד גבורה תפארת. החסד מולבש על ידי גלגלתא, והגבורה מולבשת על ידי מוח הסתימה. אז הוא עושה בזה בתיקונים. תיקון ראשון שהוא עושה, הוא אומר, אני, עתיק, רוצה הלבשה. אז הזכר, שהוא א' בדית הפשוט, מלבישה לחסד. הנקבה, ששורש דוריות, מלבישה על הגבורה. אז יש לנו בית תיקונים. החסד של עתיק מולבש על ידי הגלגלתא, שהוא ראש הזכר, והגבורה של עתיק, היא מולבשת על ידי מוח הסתימה. עכשיו, למה הם מולבשים? כדי לגלות אותם. אז כשאני נותן לבוש, אז אני צריך לשים בלבוש את הגילוי הראוי, איך אני אגלה אותם. אז הוא אומר, יש פה בית תיקונים. אז דיברנו בשיעורים הקודמים על הגילוי של גלגלתא, של הזכר את החסד. מה הגילוי? אני אעשה לו עזקה. איזה עזקה אני אעשה לו? עזקה דחיה. עזקה דחיה. איזה תיקון אני אעשה לו? אני אגיד לו ככה. התיקון שלך יהיה תיקון כזה, שאתה לא תעשה זיווג. לא תעשה זיווג. אתה תהיה בלי רצונות. כמו אברהם אבינו. אפילו היי לא יהיה לך, תהיה אברהם. אברהם. תהיה כל כולך מאמין בהשם. אתה בלי רצונות, כמו ישמעאלי. אתה כמו בן אברהם, כל כולך חסד. וזה היה התיקון של החסד, דעתיק. אבל אתה תעשה את הבת שתשמור עליך. איך את הבת תשמור עליך? תשמור עליך ככה. הרי כל ראש עושה זיווג על חוכמה, בינה ודעת. שדעת הוא קו אמצעי שמחבר בין חוכמה ובינה ועושה ביניהם זיווג. אז החוכמה ובינה היו צריכים להתקבל בדעת. אומר, אתה לא תעשה את זה, אלא אתה תפריד בין החסדים והגבורות שבדעת, ואז יהיה לך דלת תבבים. חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. וזה יהיה מהם, זה יהיה טבעת של מהם, שסוגרת את האפשרות לעשות על זה זיווג. זה יישאר כאור מקיף. זאת אומרת, יש לי את הכוח להתעלם בכלל מההשתוקקות שלי. לא לייצר השתוקקות. איך זה יכול להיות? איך אפשר לעשות את זה? ויעקב איש חלק. אברהם אבינו בלי השתוקקות. אומרים לו, אתה לא תקבל, אומר לו, מעניין אותי לקבל בכלל, כמו גלגלת ועיניים. האם זה לא מצב שהוא רק מדחיק את הרצון? אומר, האמת? כן. הוא מייצר הדחקה. אז מה יהיה? אז תזדרז. אתה עושה הדחקה כדי לתקן אותה אחר כך. כמה זמן כדאי לעשות את ההדחקה? כמה שיותר מהר. תצא מההדחקה הזאת. מתי נצא מההדחקה הזאת? בגמר התיקון. עד אז אסור לקבל את הגרד החוכמה. אוקיי. אז זה היה התיקון הראשון.
שהוא נקרא תיקון של איזקה דחיה. זה התיקון הראשון, איזקה דחיה. התיקון השני מצד הגבורה, הוא נקרא מאור הסתימה, הוא אומר, פה אני כבר אעשה משהו אחר. פה אני אעשה למד הצלם, והתיקון יהיה חוכמה בינה, אבל כן יהיה לי פה דעת. אבל איזה דעת? רק דעת של למד הצלם על זד הבינה. אז אני לא אתן את התיקון הזה, אלא לפרצוף יסוד. שפרצוף יסוד הוא כנגד זד הבינה. ואבא ומילין כנגד גרד הבינה. כשגרד הבינה מקבלת אור, אז היא מקבלת מצד החוכמה, היא מקבלת גר דחוכמה. אבא ואמא בעולם הנקודים קיבלו גר דחוכמה, אלף עלמין. וזד דבינה זה רק וג דחוכמה. זאת אומרת שכל הזיווג שלי על הדעת יהיה על וג דחוכמה. זה יהיה הזיווג. ועל גר דחוכמה לא יהיה זיווג. הדעת מתפצלת. וזה התיקון. אומר, אז מה, לא נקבל את האור? אומר, כשאתה עושה את הזיווג, איך תקבל את האור הזה? הרי התיקון שלך היה, על הגבורה היה, שיש לך פה בוצינה דקרדינותא שלא תקבל. הוא אומר, נכון. אני צריך באמת תיקון, שכשיבוא, כשאני מעורר את ההשתוקקות שלי, אני אדע לחלק אותה, לא לקבל אותה על הרצון הגדול, אבל כן לקבל אותה על הרצון הקטן. איך? איך אתה עושה את זה? אני אעשה תיקונים של י' ג' שערות דקנה, ודרך י' ג' שערות דקנה אני כן אקבל, ועליהם אני אעשה את התיקון של למד הצלם. זהו, זה מה שלמדנו. אלה בית התיקונים. כן. עכשיו, לפי הסבר עכשיו של הרב, אז כן מקבלים במוח הסתימה. קודם אמרנו שזה השתוקקות ומתגברים עליה. לא, אמרתי לא... שלא מקבלים במוח הסתימה, אבל גם כן מקבלים. לא מקבלים מבחינה פנימית, כן מקבלים מבחינה חיצונית. איך זה יתבטא? בשערות הזקן. מאיפה יוצאים שערות הזקן? ממוח הסתימה. לא מגלגלת. בגלגלת אין, זה שערות רשע, לא מקבלים באמור. בשביל מה צריך את מוח הדאוויר, מוח הדאוויר? אם כבר מקבלים במוח הסתימה, בשביל מה צריך את מוח הדאוויר? הוא מעביר את האור למוח הסתימה, מבחינת למד הצלם, כדי שיוכל לעשות את שערות הזקן, לקבל דרכם. אז במוח הסתימה זה כבר כמו, זאת אומרת, יש שם כבר סוג של תיקון של קו אמצעי שאפשר לקבל? בראש. יש פה שתי צדדים. מצד הפנימיות שלו הוא לא יכול לקבל, מצד החיצוניות הוא יכול לקבל. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, אריך אנפין בהיותו הראש הראשון בעולם הצילות שבא לתקן את השבירה, צריך לייצר שורשי מוחין כאלו שיש להם מסגרת שתשמור שלא תהיה שוב שבירה. נקודה שנייה. כל פרצוף שיוצא, יוצא כדי לגלות את העליון שלו. ראש דרך אנפין בא לגילוי של חסד וגבורה דעתיק על ידי ההלבשה שלהם שהם ראש הזכר וראש הנקבה דאריך הנקראים גלגלתא ומוח הסתימה. נקודה הבאה. גלגלתא מייצר שמירה הנקראת איזקא דחיא, בהיותו יכול לפעול רק בחינת חסד, כשיש לו טבעת ששומרת עליו בכך שמחלקת את הדעת לחסדים וגבורות,
וכך יוצרת ד' ובבים, שם המם הסתומה, שלא מאפשרת זיווג על חוכמה, ואפילו לא גילוי ההשתוקקות. סוג של הדחקה של הרצון הגדול עד גמר תיקון. נקודה הבאה. ראש הנקבה דאריך, הנקרא מוחסתימה, מלביש על גבורה דעתיק, הוא מגלה אותה בבית אופנים. מצד השלילה, דוחה בכוח של גבורה את כל הזיווג, ומצד החיוב נוצר ממנו י' ג' תיקוני דיקנה, שדרכם כן עושה זיווג ונותן את האור, והוא סוד למד דצלם, היות ופה חיבר את החסדים וגבורות שבדעת ועשה זיווג על חוכמה, אמנם רק על וקדי חוכמה. נקודה הבאה, בית התיקונים של גלגלתא ומוחסתימה, מצד החיוב שבה, מתגלים בענפים שהם אבא ואימא ויסות, שהם המוחין דאצילות. להבדיל משורשי המוחין שנמצאים באריך. עד כאן היום, תודה רבה.